בדיון שמתנהל מאז 7 באוקטובר, מי אשם ומה הוביל לאסון, נשמעים המון קולות, המון קולות. חלקם בראש של גלית דיסטל. הוא מדבר אלינו, ינון, הוא מדבר אלינו. תינוקות שרופים, גופות שפשוט הוציאו מהם איברים, נשים שנשברו להם הרגליים מרוב אונס, זה חרון אף. זה אלוהים מדבר, ואני הקשבתי לו. אני הקשבתי לו. היה בבוקר הזה חרון אף. חרון אף. לא. זה לא היה חרון אף. למרות שחרון אף זה שם נהדר לאנטישמיות. האסון הנורא שקרה לנו בשבעה באוקטובר, הטבח האכזרי שחמאס ביצע בנו, הוא לא עונש מאלוהים. זה מחדל שאת וממשלת הימין על מלא שלך אשמים בו. במשך 9 חודשים קראתם את המדינה, החלשתם את צהל, הבערתם את השטח והפקרתם את יישובי העוטף. זה פחות חרון אף ויותר זריקת זין. אבל בשבעה באוקטובר אלוהים דיבר איתך ואת הקשבת לו? באמת? מה הוא אמר לך? כשאחאב יצא למלחמה, הוא יצא למלחמה וניצח. לא היה לשון הרע, לא היה אח נגד רעהו. וכשזה המצב, יש השגחה פרטית, אלוהים צועד בראש המחנה ומגן על העם שלו. אבל כשאין את זה, אנחנו חוטפים, הוא החריב לנו כבר בית שני, הוא מחריב לנו עכשיו את הבית, ואנחנו לא לומדים. אני חושבת שהדרכי העלמות וההסתרה של הקדוש ברוך הוא, הולכים ומתשתשים. אז זה קו ההגנה שלך לוועדת החקירה? אי שפיות? אלוהים מחריב לנו עכשיו את הבית. אלוהים צועד בראש המחנה. זה לא מפתיע שאלוהים נמצא במוח של גלית דיסטל. ידוע שהוא נמצא בפרטים הקטנים. תראו אותה. אחרי האסון הנורא שהיא וממשלת הימין על מלא הביאו על ישראל, אחרי שהם הרסו את המדינה, תראו אותה. יושבת באולפן ערוץ 14 בריאיון שהוצג כאילו הקהל חטא, ואומרת... אני יותר ימנית היום מאי פעם, וכל המלחמות שכולנו נלחמנו באולפן הזה, ואני בכנסת, היו צודקות ב-100%. אני לא הולכת אחורה רבע צעד. מצוין, מצוין, אל תלכי אחורה, תלכי קדימה, כי... אנחנו עומדים היום על סף תהום. אז את יודעת. את יודעת שאנחנו על סף תהום, שתוך פחות משנה הממשלה הכי ימנית והכי דתית בתולדות ישראל הביאה אותנו לסף תהום, ובכל זאת את יותר ימנית היום מאי פעם, והמסקנה שלך מאסון 7 באוקטובר היא שאנחנו צריכים להיות יותר דתיים? בואי, אחרי התקף לב משתילים קוצב לב, לא פואגרה, גלית דיסטל, יש עוד מישהו ששומע קולות, שמרגיש שאלוהים מדבר איתו? אני מרגיש שקרה לנו משהו שהשם כעס עלינו מאוד, והניש אותנו, ראיתי איזה רב ששאלו אותו איפה השם היה בשבעה באוקטובר, והוא אמר, השם לא היה איפה שלא רצו אותו. השם לא היה איפה שלא רצו אותו? הוא לא היה איפה שלא רצו אותו? מה זה הפאסיב אגרסיב הזה? מה, הוא פולניה? כי אם השם הוא פולניה, איפה הוא היה בשואה? אני לא מבין. אני באמת לא מבין. אנשי הימין על מלא, שמאמינים באלוהים שבחר בנו היהודים מכל העמים, והבטיח לנו את הארץ הזאת, שמאמינים בעליונות יהודית על המוסלמים שחיים איתנו, לידינו, במזרח התיכון. אחרי שחמאס רצח לנו 1,400 איש וחטף עוד 240 וכבש יישובים שלנו, הם לא עוצרים רגע כדי לחשוב מחדש על הבולשיט שהם האמינו בו? על הבולשיט שהם מכרו לנו? אחרי מכה כל כך נוראה וכואבת? אולי היינו צריכים לקבל את את המכה הנוראה והכואבת הזאת כדי לזכר שנייה את מי אנחנו ומה אנחנו. המחירים ששילמנו בשביל שעכשיו הזהות היהודית לאומית שלנו תתגלה, אני זה היה רק בצפייה שלי וברצון שלי. והקדוש ברוך הוא כנראה אמר שאנחנו עבדנו לאט מדי, אני לוקח את זה על עצמי, עבדנו לאט מדי והביא עלינו מתוך המכה ומתוך התופת, אבל מתגלה עכשיו באמת מהי הזהות הלאומית יהודית שלנו. כל החיילים בשטח, כולם הפכו, אם לא לחרדים, לחרדלים או לדתיים, ושואגים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, השם מלך, השם מלאך, קידוש השם כזה גדול מאוד, זו המהפכה האמיתית, לא ישראליזציה, אלא יהודיזציה. אני נמצא בקהילה שאני מכיר שצמים שם יומיים בשבוע מתחילת המלחמה, כבר שבוע שישי, או שבוע שישי שצמים שם. צמים למען חיילי צהל. כן, למען הצלחת הברכה. אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, ראשית אני מבקשת לומר פרק תהילים. יש לנו מידע שכרגע חיילינו נמצאים בקרבות עזים בבית החולים שיפה. אז אני רוצה לומר פרק תהילים. שיר המעלות, ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני שימע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. גור בארץ הזאת. ויהיה עמך ואברכך, כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האל, והקימותי את השבועה אשר נשבעתי לאברהם אביך. כך אומר הקדוש ברוך הוא ליצחק בפרשת השבוע,
שהוא נמצא בגרר שבאזור עזה. אל תרד מצרימה, אל תצא מעזה, זו הארץ של זרחה, זו השבועה שנשבעתי לאברהם. הנכדים שלך, בני יעקב, בני ישראל, יקימו כאן אומה, ייסדו כאן מדינה, זו הארץ שלהם, לשם כך היא נועדה. על השבועה הזאת, אזרחי ישראל, על השבועה הזאת של אלוהים, על האמת הזאת, שעזה כמו כל ארץ ישראל שייכת לעם שלנו, על האמת הזו חיילינו נלחמים עכשיו בג'בליה ובזיתון, בעזה ובח'אן יונס. על האמת הזו חיילינו הגיבורים נלחמים ומוסרים את נפשם בשעה זו. רק אתמול בפרשה קראנו, שאברהם אבינו אחרי ניסיון העקדה, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, וירש זרעך את שער אויביו. הגיע הזמן שאברהם אבינו יתעורר, ויליץ טוב בעדינו בשמיים, שאתם הלוחמים שלנו תירשו את שער אויבינו. תחזרו עם כתר ישועה, עם עטרת ניצחון. היום אנחנו רואים יותר מתמיד שאנחנו חייבים גם תפילות. אמן שתסתמו, הנה קיבלת עוד תפילה, מרוצה? מה יש לכם? כל הממשלה הזאת, מה יש לכם? 1,400 איש נרצחו ו-240 נחטפו לתוך עזה, ומבחינתכם זה בדיוק מה שהיינו צריכים כדי שכולם יחזרו בתשובה ותגיע הגאולה ויבוא המשיח? הרי מה הטעם בביאת מחיי המתים אם אין מתים, אה? שרים וחברי כנסת ששומעים את אלוהים, שמדברים ישירות עם אלוהים, שמציעים תפילות כאסטרטגיית לחימה. מפתיע שהממשלה הזאת אישרה לצהל להיכנס לעזה אפילו שאין שם מזוזה בכניסה, ושלחה מטוסים לטוס מעל עזה אפילו שהיא בית כברות. מה יש לכם? זאת המסקנה שלכם מהאסון שהבאתם עלינו? להיות עוד יותר דתיים? ללכת עוד יותר ימינה? לכבוש עכשיו את עזה ואת כל שאר החלקים במזרח התיכון שאלוהים מבטיח לנו? מה שאנחנו צריכים עכשיו זה בדיוק את ההפך מכל הטרלול שהבאתם לנו בשנה האחרונה. להיות הגיוניים, לפעול בשכל, לפי מה שקורה באמת, במציאות. את האנשים ששומעים קולות ומוכנים להקריב חיים של אחרים בגלל אמונה בכוח עליון, אנחנו צריכים להרחיק ממוקדי הכוח ולקרב למוקדי התמיכה הנפשית. נכון, גלי דיסטה? זה אלוהים מדבר ואני הקשבתי לו. תקשיבי לו. תקשיבי לו כמה שאת רוצה. אבל לך ולחברים שלך שהביאו אלינו את האסון הזה, אנחנו סיימנו להקשיב.